שלום לכולם, ברוכות הבאות לעיניים על עזה. ההתכנסות שלנו שהיא חיבור של מחאה ולמידה כל שני וחמישי כאן בזום. המלחמה הבלתי פוסקת בישראל בתוך ומעבר לגבולותיה עברה משלב המטאפורה לנצח תאכל חרב לשלב המציאות והכניסה את כל תושבי אזורנו למערבולת אלימה וקטלנית שמערערת עמוקות את סדרי עולם ואת חיינו ואת מושכלות היסוד עליהם הם מושתתים. בין השאר נראה כי מערכות המשפט והתקשורת האמונות על בירור האמת ועל אהבתה של האמת בפני הציבור, קרסו או בגדו בתפקידם לאחר שנים של שחיקה קשה וכניסה לעמדת מגננה בפני הכוחות האנטי-דמוקרטיים בממשלה ומחוצה לה. קריסה זו מעמיקה את תחושת השבר, החירום וחוסר השליטה והקושי בקבלת מידע אמין שלא מפיהם של דוברים מטעם. רבות דובר אצלנו בעיניים על עזה על מערכת המשפט, אבל פחות על התקשורת. היום הזמנו את עינת סרגוסטי, עיתונאית וצלמת רבת הישגים ופרסים, פובליציסטית, פעילת שמאל פמיניסטית מזרחית, דוקומנטריסטית, מרצה, ובתפקידה היום מנהלת את תחום חופש העיתונות בארגון העיתונאים והעיתונאיות. אני ממליצה לכולם להיכנס לדף הוויקיפדיה של ענת, כמו שאני עשיתי היום, כדי לקרוא על הקריירה מעוררת ההשראה וההשתאות שלה. אבל כאן רק נזכיר כי בנוסף להישגיה המרשימים במסגרת את עבודתה בעיתון העולם הזה, היא הייתה גם הכתבת הראשונה של חברת החדשות בעזה. תודה רבה ענת שהצטרפת אלינו. כרגיל אצלנו ענת תדבר במשך 8 דקות ואחר כך נפתח את הדיון. אתם מוזמנות ומוזמנים לכתוב שאלות באמצעות הצ'אט. תודה רבה ענת שהצטרפת אלינו, הבמה שלך. תודה איילת ותודה לכולם ותודה לכל מי שבא באמצע הצהריים ובאמצע האזעקות בשביל לשמוע קצת על התקשורת. הנושא של התקשורת הוא נושא מאוד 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 רחב, אני אנסה להתרכז ולהגיד בראשי פרקים כמה נקודות לעת מלחמה. אני אתחיל ואומר שיש הרבה עיתונאים טובים שעושים עבודה מצוינת. אני אגיד עוד משהו, שהעיתונאים עובדים נורא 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 קשה עכשיו, ואני מניחה שחלקכם כדי לדעת אם יש אזעקות או אין אזעקות נכנסים כן לאתרים של החדשות. אז אתם מבינים שמישהו מזין את האתרים האלה באינפורמציה. אז אני אגיד את זה. אני אגיד עוד משהו שאנחנו כולנו מתוסכלים, שהתקשורת המיינסטרימי מדברת בקול אחיד, שהיא לובשת מדים, שאין שם כמעט נשים בפאנלים וכולי. על זה אני לא אדבר, אני מניחה שאתם בתוך זה בעצמכם. אני כן אנסה לפרק קצת את מפת תקשורת בישראל למגמות, כדי להסביר קצת ממה שקורה לנו. אז קודם כל אני רוצה שתדעו שהתקשורת המרכזית בישראל נמצאת תחת מתקפה מתמשכת, שמאוד מאוד התגברה מאז שהממשלה הזאת עלתה לשלטון, או נכנסה לתפקידה או לכהונתה, ויש תוכנית על להחלשה של התקשורת החופשית בישראל. היא יושבת כבר על מגמות שהתחילו קודם, זה לא הממשלה יום אחד קמה בבוקר והחליטה להשמיד את התקשורת והתקשורת פשוט נכנעה ונפלה. היו הרבה איים של התקרנפות ושל חולשה שהיו כבר קודם, והתוכנית של הממשלה התיישבה עליהם. אז המתקפה הזאת באה לידי ביטוי בכל מיני ממדים, בכל מיני פעולות, בחקיקה כמובן, בסנקציות כלכליות, בהתקפות חסרות רסן ברשתות החברתיות, ובכל מיני פרוקסי שמסתובבים ברחובות ותוקפים עיתונאים. וכמובן שראש הממשלה שעומד לדין על ניסיון להשתלטות עוינת על התקשורת, או לקשירת קשרים או שוחד עם כלי תקשורת לקבלת סיקור טוב יותר, הוא החשוד העיקרי והוא מאלה שמובילים את תוכנית העל הזאת. אז כל המלחמה הזאת, ואולי שהתחילה ב7 באוקטובר, התיישבה בתוך האירוע הזה של המתקפה על התקשורת. ובדרך כלל במלחמה אנחנו מאמצים מעין פרקטיקה כזאת של שקט יורים, בואו ניתן לצבא שלנו לנצח, זה לא עכשיו זמן להעביר ביקורת וכולי, זה באמת, זה דוקטרינה ארוכה בשנים והיא חלה גם עכשיו, וגם כמובן כל המחשבה הזאת שביקורתיות זה אנטי פטריוטיות, ומי שמותח ביקורת אז הוא נחשב לאוחר ישראל, ומה פתאום זה לא הזמן למתוח ביקורת. כמובן שאני חולקת באופן מוחלט על החשיבה הזאת, אני חושבת שעיתונאי הוא קודם כל עיתונאי ורק אחר כך פטריוט או לא פטריוט.
ובכל מקרה, דווקא בזמן מלחמה ודווקא בזמן של ערפל של אינפורמציה, זה הזמן של עיתונאים להיות הרבה יותר מחודדים והרבה יותר חשדנים והרבה יותר ספקנים, וכן לנסות למצוא את המידע או את מה שהשלטון רוצה להסתיר. שיעורי צריכת החדשות מתקשורת מיינסטרים בישראל גבוהים במיוחד, כמחצית מהציבור בישראל צורך חדשות בתקשורת מיינסטרים. זה מחקר של המכון הישראלי לדמוקרטיה. כמובן שבימים של מתיחות ביטחונית, מבצע צבאי, מלחמה וכולי, המספרים גבוהים אף יותר. אז אני אפרק רקע את המתקפה על התקשורת ונראה איך כל אחד מכלי התקשורת, אין לנו כל כך הרבה כלי תקשורת, בסך הכל זה שוק מאוד מאוד קטן, מתנהג במציאות הזאת. אני אתחיל דווקא בעיתון הארץ, שאני מניחה שחלקכם מנוי על עיתון הארץ. עיתון הארץ נמצא תחת סנקציות כלכליות מאוד חמורות מצד הממשלה, שהמליצה לכל משרדי הממשלה שלא לפרסם מודעות מטעם המדינה בעיתון הארץ כדי להחליש את האיתנות הכלכלית של העיתון. זה התחיל בגלל איזושהי ביקורת שמול הארץ עמוס שוקן, שאין לו שום יד ורגל בתכנים של העיתון, מתח באיזה כנס בלונדון בזמן קצת אחרי ה7 באוקטובר, זה לא מצא חן בעיני, לא זוכרת מי, אולי השר קרי, והוא החליט להטיל סנקציות. אנחנו כמובן הגשנו בג"ץ נגד העניין הזה, ובג"ץ מאוד מאוד מהר, והוא קבע את הדיון ליוני. ובמקביל הממשלה אסרה על עובדי מדינה לעשות מנוי להארץ ככל שזה מגיע להם כחלק מההסכם הקיבוצי שלהם. אגב, זה פוגע בעיקר בדיפלומטים. אבל בנוסף, השרים, חלק מהשרים לא מתראיינים בארץ, מתעלמים מעיתון הארץ, לא מוכנים לענות לשאילתות של הארץ. לפני כמה זמן השר כץ החליט להוציא את העיתונאים שמכסים את הצבא של עיתון הארץ מקבוצות הוואטסאפ, מהתדרוכים, ואסר על אלופים לדבר איתם, ואם הם מדברים איתם הוא רצה תמליל של השיחות האלה. אז זה עיתון הארץ, ועיתון הארץ ממשיך להיות ביקורתי, ולזכותו יאמר שהוא היחידי שלא מעפעף ומדבר אמת אל הכוח כמו שתקשורת אמורה לעשות. חדשות 12, מדורת השבט או מהדורת השבט של הזה, חדשות 12 נוקטים בדרך אחרת, הם לא עומדים אמת אל הכוח, הם מנסים קצת להתכופף, והם מנסים קצת לרצות את השלטון בכל מיני דרכים. אחת הפרקטיקות שבעיניי יותר צורמת, זה כל משפט שני להגיד זה באישור הצנזורה, זה באישור הצנזורה. אני רק אגיד שהטבע העיתונאי זה לא, אני לא אומרת לא לאמץ את הפרקטיקות של הצנזורה, או את האיסורים של הצנזורה, זה חוק, אנחנו חייבים לעשות את זה, אבל להתאמת עם זה, ולנסות להסיר את ההסתרות האלה. אני גדלתי בעולם הזה, העולם הזה נהג להשאיר כתמים ריקים, כשהצנזורה פסלה ידיעה, או פסלה טקסט, או פסלה מילה, או פסלה משפט, כדי שהקוראים יבינו שיד הצנזורה הייתה בזה. אז לא להתהדר בזה, אתם חייבים לעשות את זה, אין מה לעשות, חייבים. אבל לא צריך להתהדר מזה, זה לא משהו שעושים בשמחה. כל האמירות האלה לאמץ את מה שדובר צה"ל אומר כלשונו וככתבו, גם בעיניי זה פסול, צריך לערער על הדברים האלה, צריך בוודאי אנשים של שררה וכוח, צריך לשאול שאלות ולתהות תהיות ולהעלות אופציות ולחשוב מה מנסים להסתיר מאיתנו ולא מה מנסים לומר לנו, כי יש הרבה, בזמנים של מלחמה יש הרבה מאוד פרופגנדה למען האויב בעיקר. תאגיד השידור הציבורי נמצא תחת מתקפה מטורפת, השר קרי פשוט רוצה להשמיד אותו, לא מתאים להם שיש תאגיד שידור ציבורי, לא מתאים להם שהוא חזק, לא מתאים להם שהוא ביקורתי, לא מתאים להם שהם מוציאים מתוך ישיבות הממשלה כל מיני הקלטות שמביכות את הממשלה, לא מתאים להם. זה כסף, יש שם כמעט מיליארד שקל בתאגיד השידור הציבורי, והם רוצים להשמיד אותו, וכרגע מונחת על השולחן הצעת חוק שהם רוצים להאיץ אותה, להכפיף את תקציב התאגיד להחלטת ממשלה כל שנה, כך שהתאגיד צריך לזחול לבקש את התקציב שלו. ידיעות אחרונות זה למצערי עיתון שהולך ונחלש, אם כי אתר ynet הוא אתר החדשות החזק בישראל עדיין, אבל ידיעות אחרונות הולך ונחלש, המודל הכלכלי שלו לא כל כך מחזיק, אז הוא נחלש ממילא, אז הוא גם מנסה וכבר הוא נחשף גם במשפט של נתניהו, כמי שמוכן למכור את הערכים העיתונאיים שלו בשביל ההישרדות הכלכלית של המו"ל. אז יש שם עיתונאים טובים בידיעות אחרונות, אבל יש גם מגמות לא כל כך טובות.
בעיתון הזה לאורך שנים. והנקודת האור שאני רוצה לסיים איתה, כי אני רואה שהזמן מתקצר, נקודת האור שאני רוצה לסיים איתה היא ערוץ 13, שלפני שבוע יצאה כותרת שהוא נרכש על ידי קבוצה של הייטקיסטים, שחלקם עשו אקזיט מאוד מאוד גדול בוויז, שנמכר ב-23 מיליארד דולר, והם החליטו לשים חלק מההון העתק הזה שנפל בחלקם, בשביל לחזק דווקא את ערוץ 13. עכשיו, ערוץ 13 בשמי התקשורת הישראלית, בוודאי בתקשורת הטלוויזיה, המיינסטרים, הוא יחסית יותר ביקורתי מאחרים. הוא תמיד מן האנדרדוג הזה, כי חדשות 12 הם החזקים, הם הבריונים, הם שולטים בשדה, וחדשות 13 איכשהו מזדנב מאחור, וגם העיתונות הכלכלית שלו מאוד מאוד רעועה בשנים האחרונות, והיו כל מיני ניסיונות פסולים להשתלט עליו, בעיקר על החדשות שלו. ורק לאחרונה, בעקבות המאבק הזה של ההייטקיסטים, או הניסיון של ההייטקיסטים לרכוש את הערוץ, נודע שיש מישהו שרוצה לעשות השתלטות עוינת על הערוץ, זה פטריק דריי, אני לא אכנס לכל העניין הזה כי זה מסובך, אבל הוא רצה לעשות השתלטות עוינת, ובמסגרת ההשתלטות העוינת כמובן להיפטר מכל מיני בועות או איים לא נוחים בערוץ 13, בין השאר אביב דרוקר, לוסי אריש ואחרים. אז זו שמחה מאוד מאוד גדולה, ולא רק שההייטקיסטים החליטו לרכוש את ערוץ 13, הם הקימו מעין טראסט, מעין קרן כזאת שתנהל את הערוץ. אני מניחה שזה מודל, לא ירדתי לעומק ואני עוד לא יודעת מה בדיוק המבנה הכלכלי של זה, אבל אני מניחה שזה קצת דומה לגרדיאן. הגרדיאן גם מוחזק על ידי איזושהי קרן השקעות כזאת שנותנת לו את האיתנות הכלכלית שלו, וככה הוא יכול להיות בלתי תלוי. אז הנקודת האור כאן היא שערוץ 13 ניצל בעצם מגורמים עוינים, והוא יוכל לעמוד על רגליים שלו, לפחות לפי הצהרות של האנשים שרוכשים אותו, שמה שמעניין אותם זה הדמוקרטיה הליברלית, ומה שמעניין אותם זה חופש העיתונות. אין הרבה כסף בזה, בערוצי חדשות, להפך, זה שותה הרבה מאוד כסף. יש אומרים שאנשים רוכשים ערוצי חדשות כדי שיהיה להם כוח ביד, אני מניחה שזה נכון לחלק מהשחקנים בשוק. אני מקווה שההייטקיסטים האלה יש להם כבר מספיק משלהם, והם לא רוצים לשחק במגרש הפוליטי, ולכן זו בשורה ממש ממש טובה לתקשורת בישראל. אני רק אגיד מאמר מוסגר, שארגון העיתונאים והעיתונאיות יחד עם הוועד המצוין של חדשות 13 ובראשם מתן חודורוב המדהים, אנחנו פעלנו הרבה מאוד מאחורי ולפני הקלעים כדי שהמהלך הזה יצא לפועל, ואני ממש שמחה לומר שהוא מאוד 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 מעודד, מה שאומר שאם רוצים לעשות שינוי אז זה אפשרי. סליחה שאני כל כך אופטימית. ענת, לא, בדיוק רציתי להודות לך שסיימת בקצת אופטימיות, כי אין לנו כל כך הרבה, אבל כבר מתווספות פה השאלות, אז בואי ניכנס ישר לדברים. שואלת נילי על דבר שגם אני ועד דיברנו היום יותר מוקדם, מי למשל הכתיב את החלפת המילה הרוגים מפגיעת טיל לנרצחים? שימוש הוא לשונית לא נכון, ובוודאי נועד להנדס תודעה. אז תראה, זו שאלה מצוינת, ואני חושבת שזה עולם תודעתי שלם, שבוודאי נוגע לכל מה שקורה בשטחים. כי הפלסטינים תמיד, או שהם מוצאים את מותם באיזשהו אופן, כמו שמוצאים זהב, או שהם נורים, בלי לומר מי ירה בהם. כל הקטע הזה של הנרצחים, אני חושבת שזה התחיל קצת בפיגועים. האוזן שלי מספיק רגישה לדעת שזה בא מתוך מגמה פוליטית, מחשבה פוליטית או הנדסת תודעה פוליטית, שבאה מהימין, להגיד שאנשים נרצחו. אני חושבת שזה פסול. אני לא חושבת שזה נכון גם כלפי חיילים, זה לא מכבד אותם להגיד שהם נרצחו, הם נרצחים, זה כאילו קורבנות חסרי אונים. אז לצערי התקשורת מאמצת את זה, שוב, זה נופל לתוך הדוקטרינה הזאת של אתה לא מספיק פטריוטי, אז הם מנסים להיות מאוד פטריוטיים ולאמץ איזה שיח מתלהם ימנואידי שהוא לא תמיד משקף את, בוודאי לא איזה שהם ערכים ובוודאי לא את האמת והעובדות. תודה. שואל יניב על תפקידה של התקשורת העצמאית, בעיקר מכיוון שמאל, שיחה מקומית, המקום הכי חם בין גיהנום, רוזה ניוז ועוד אחרים. יש עכשיו גם, יתארחו אצלנו סברה ועיתונות פלסטינית חדשה, כן. קודם כל הם נהדרים, ומאוד מאוד מאוד חשוב שהם יהיו, וחשוב שהם יעשו דברים שהתקשורת המיינסטרים לא עושה.
אבל הם לעולם לא יוכלו להחליף את תקשורת המיינסטרים, מכיוון שאין להם חדר חדשות שיכול לספק את האינפורמציה, הכרוניקה, שעליה מתבסס הכל. הם לא יוכלו להחליף את ערוצי החדשות הגדולים, אין להם את המשאבים האלה. אבל הם מצוינים, וכל אחד ואחד מאלה שמנית, ויש אחרים, עושים עבודה משובחת. שיחה מקומית הובילה כמה תחקירים מאוד מאוד משמעותיים יחד עם הגרדיאן במהלך המלחמה בעזה. זה לא מובן מאליו בכלל. סברה זה קול מאוד מאוד מרענן בעברית של הפלסטינים וכו', וגם האחרים כמובן. ואת חושבת שיש להם השפעה? האם הם מזנבים איפשהו? האם הם איכשהו מאתגרים את התקשורת המיינסטרים? האם הם יכולים אולי? לא יכולים, שוב אני אומרת, הם לא יכולים לאתגר, זה קצת כמו עכבר ופיל, כאילו, אין להם את היכולת או את המשאבים להעמיד חדר חדשות שייתן את החדשות, שידווח כל הזמן, שיגיד לך איפה נפל הטיל, אין להם את זה, הם לא יכולים לזנב, הם תוספת, הם תוספת משובחת ותוספת חשובה, הם גם כולם ערוצי נישה, זה ערוצים שכל אחד, המקום הכי חם מתעסק בנושאים של חברה בעיקר וקהילה, שיחה מקומית בנושא הכיבוש, אף אחד מהם הוא לא, את יודעת, משהו כלל ישראלי שיכול לתת לך תמונת רוחב. שואל עידו, הוא אומר, סרטטת תמונה מבהילה של מתקפה רחבה ואפקטיבית נגד התקשורת החופשית בארץ. יש לך הערכה לאן זה הולך? מה התחזית לעוד 5 שנים מהיום? קטונתי. מה שמטריד בה, זה באמת תמונה מבהילה, ומה שמטריד בתמונה הזאת, שגם אם החקיקה הזאת לא תעבור, היא כבר מייצרת אפקט הרתעה, ואני חושבת שחלק מהפרקטיקות שעיתונאים וכלי תקשורת נוקטים בהם, נובע מזה שהם מורתעים. העובדה שלא סיקרו במשך 2.5 את המשבר ההומניטרי בעזה, כמעט בכלל, אפשר לספור על כף יד אחת מספר הכתבות שהיו בערוץ 12 על עזה, וגם בערוץ 13, מעיד על כך שהם פשוט מפחדים והם מורתעים. אז יש לזה כבר אפקט, גם אם החקיקה הזאת לא תעבור. אני מקווה אני רוצה להיאחז ברגע האופטימי הזה של ערוץ 13 ולהגיד שאולי זה יכול להיות היפוך מגמה, למרות שאם אני מסתכלת על מעבר לאוקיינוס, טראמפ משמיד את התקשורת החופשית האמריקאית, אני לא יודעת אם אתם עוקבים, אבל זה מזעזע מה שקורה שם. כן, הוושינגטון פוסט למשל כדוגמה. 60 Minutes, ABC, NBC, CNN נופלת, כאילו, מאוד. שואלת רעות לגבי החשש של הקרנות, היא אומרת, אני מניחה של ערוץ 13 שדיברת שתהיה קרן, אבל האם יש חשש אולי לא להתערבות פוליטית, אלא להתערבות כלכלית, או שיהיה אינטרס פרטי? התערבות כלכלית יש, כמו שאומרים בערוץ 12, ערוץ 12 מוחזק על ידי קוקה קולה, זה התערבות כלכלית מעצם ההגדרה, למרות שיש כביכול הפרדה מבנית. אני רוצה להאמין להייטקיסטים האלה שרוצים לגדל פה את הילדים שלהם והם גרים פה, שחשוב להם שתהיה פה תקשורת חופשית ועצמאית שתוכל לעשות מה שהיא רוצה, ולכן הם הקימו את הקרן הזאת כדי שהם לא יהיה להם בחישה בתכנים עצמם. זאת אומרת, יש איזה הקרן הזאת אמורה להיות חוצץ בין הבעלים לבין התוכן. ואני חושבת שזה יכול להיות מבנה מעולה, ושמאוד מאוד יחזק את העצמאות של החדשות. אני יודעת שהוא עשה סיבוב בחדשות 13 לפני כמה ימים, אסף רפפורט, כאילו המוביל של כל הקבוצה הזאת, ואני רוצה להאמין שהוא ישמור על, תראו, ימים יגידו כמו שאומרות, אבל אני רוצה להאמין שזה מה שיהיה. שואלת עופרה, מה משמעות העברת הצעת חוק השידור הציבורי, תקציב התאגיד מוועדת הכלכלה לוועדת הכספים? בשביל שזה יהיה יותר מהיר, שהליך החקיקה יהיה יותר מהיר, הם כבר הבטיחו, אנחנו כמובן מנסים להוביל מהלכים משפטיים שימנעו את זה, כי אין סיבה, כי בכל יש סיבה, אפשר בתקנון לעשות את זה של הכנסת, הם הודיעו והבטיחו שמיד עם סיום העיסוק בתקציב, שזה עד 31 במרץ, שוועדת הכספים עסוקה בתקציב, בפגרה הם יקדמו את החוק הזה של התקציב של התאגיד. הם ניסו בכל מיני דרכים לפגוע בתאגיד, בינתיים הם לא מצליחים. וגם חוק השידורים הגדול של קרי, שנדון as we speak, ממש ברגעים אלה, בוועדה של גלית דיסטל, ומנסה לחרב את כל שוק התקשורת לטובת כל מיני טייקונים מקורבי שלטון,
אני לא רואה אותו עובר, זה חוק נורא נורא גדול עם, לא יודעת, עשרות סעיפים, יש יותר מ100 סעיפים שם, ואני לא רואה שזה קורה. אז הם מנסים בכל מיני דרכים לפגוע בתאגיד, ואחת הדרכים כביכול היותר קלות זה להגיד לו, אוקיי, בואו קחו חלק, גם אתם במאמץ הכלכלי, אנחנו כולנו סובלים, ויש קיצוצי רוחב וכולי וכולי, אז בואו בכל שנה תבקשו את התקציב מחדש, ואנחנו תגישו תקציב, ואנחנו נאשר לכם את התקציב. אני רק מזכירה למי שעוד זוכר את ימי רשות השידור המושחתת, שבדיוק זה היה המנגנון שכל שנה הם היו צריכים לרוץ לפוליטיקאים לבקש תקציב, ולכן הפוליטיקאים יכלו ללחוץ עליהם ולהשפיע עליהם, ואז היו כל מיני דילים בין ראשי רשות השידור לבין הפוליטיקאים, ולכן אנשים לא טובים קיבלו תפקידים מאוד מאוד חשובים ומשפיעים ברשות השידור. ענת, זמננו למעשה תם, אבל אנחנו נגנוב עוד 2 דקות, אולי אני אקריא לך את כמה שאלות נוספות שהן כולן חשובות, ותבחרי בכמה מילים אולי על מה את יכולה לענות. אחד זה לגבי השפעת העיתונות הישראלית באנגלית, האם יש לה איזושהי השפעה בעולם, האם קוראים אותה, זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה, איך את מסבירה בכלל את המשך קיומו של הארץ? זאת אומרת, למה בכלל הממשלה מאפשרת לארץ להמשיך להיות קיים? זה ממש נראה אנומליה. ומה, שואל רגב, מה עמדת הארגונים המקצועיים בישראל ביחס לרצח חסר תקדים של אנשי תקשורת על ידי הצבא הישראלי בשנתיים וחצי האחרונות? טוב, לגבי הארץ, אני חושבת שהארץ באנגלית הוא מאוד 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 משפיע. אני סתם, גם מדברים שאני מדי פעם כותבת בהארץ באנגלית, וגם מדי פעם משתתפת או מתראיינת שם בפודקאסט שלהם באנגלית, ומקבלת תגובות מכל העולם. בעיקר כשמתחתי ביקורת על זה שהתקשורת הישראלית לא מסקרת מה שקורה בעזה, אני קיבלתי עשרות של פניות מעיתונאים בעולם לדבר איתי על זה, אז אני מניחה שיש לזה השפעה, והוא גוף מאוד מאוד חזק, הארץ באנגלית. הארץ בעברית השכיל לעשות מה שניו יורק טיימס עשו ראשונים לדעתי, ולהפוך את הפרדיגמה הזאת הכלכלית, מהישענות על פרסומות להישענות על מינויים. ואם אתם רוצים לחזק את הארץ, אז אני ממש ממליצה לכם, מי שאין לו מנוי לארץ, לעשות מנוי לארץ, זה נורא נורא חשוב לחזק את הארץ, בוודאי לתת פייט. אני אגיד שבמאמר מוסגר, כשאסרו על על עובדי ציבור בישראל להיות מנויים של הארץ, זה בעיקר פגע בסגל הדיפלומטי, שמאוד מסתמך על הארץ באנגלית. אז הוא מאוד מאוד חזק. השאלה על רצח עיתונאים בעזה, זה נושא מאוד מאוד גדול, אני לצערי פחות מדי התעסקו בזה. כל הסיקור מעזה הוא סיקור אמיץ בצורה בלתי רגילה של עיתונאים פלסטינים. אני לא יודעת אם כל הרג של עיתונאי פלסטיני בעזה היה רצח. אני יודעת על 2-3 מקרים שנחקרו על ידי, בתחקירים של כלי תקשורת בחול, בעיקר נדמה לי ניו יורק טיימס, שהתברר שזה כן היה מה שנקרא target killing, זאת אומרת זה כן היה סיכול ממוקד, ולצערי, שאר המקרים אין לי מושג, יכול להיות שלא, יכול להיות שכן, אני לא בדקתי את זה, אני יודעת שיש ארגון שאנחנו עובדים איתו, Committee to Protect Journalists, שעושה את כל הספירה הזאת ואוסף את הנתונים ומצליב. הגדרת מיהו עיתונאי היא יכולה להיות מאוד מאוד רחבה. אני לא רוצה להיכנס לזה כדי לא להגיד דברים שאין לי, באמת אין לי ידע, אין לי אינפורמציה ואין לי עובדות עליהם יותר מדי, אבל זה מאוד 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 עצוב שזה מה שקרה. יש יותר מ200 עיתונאים ששילמו בחייהם במלחמה הזאת. אולי נושא לפגישה נוספת של עיניים על עזה. ענת, זמננו ממש תם, אבל זה היה, כמו שצפינו, מרתק וחשוב, ואני מאוד מאוד מודה לך על העבודה שלך, על הידע העצום שלך, ועל זה שבאת לחלוק אותו איתנו. היום יום חמישי, הערב מתחיל עיד אל פיטר, מחר חג הנורוז. אנחנו מאחלים עיד מובארק לצופינו ולכל החוגגים בכלל, ומי ייתן ברכת החג תביא להם ולמעשה לכולנו גם הקלה וקצת שקט מאיוולת המלחמה. שבוע הבא אנחנו נהיה כאן, נתעדכן במה שקורה בעזה, כרגיל אצלנו שני וחמישי בלינק הקבוע למפגש של למידה ומחאה. תודה ענת ותודה לכולם. תודה רבה.